אז טוטנהאם היא קבוצת אנגלית, היא קבוצה טובה, אבל האם אני יכול לשפר אותה עוד יותר? היום אנחנו הולכים לעבור 5 שנות ביחד עם טוטנהאם על מנת לראות האם אנחנו יכולים לשרוד בטוטנהאם. אז קדימה, בואו נתחיל. והנה אורי ניסים, המאמן היקר, אורי ניסים קינג קראתי לעצמי. אורי ניסים קינג מגיע למועדון, מגיע ללונדון, לטוטנהאם, על מנת לעשות איתה 10 עונות. ובתכלס אני רציתי לעשות את ה10 עונות הזה כל כך הרבה זמן. אני גם עובד על 10 עונות עם לידס יונייטד במנור סולומון, אבל בתכלס באתי לכאן כדי להחזיר את מנור סולומון לטוטנהאם ולראות מה הוא יכול לעזור ללידס יונייטד. ויש לנו גם את בריאן גיל, זה קרב ביניהם, כי גם בריאן גיל יותר צעיר. מנור סולומון הוא בהחלט יהיה פרוספקט על הספסל. אני אחזיר אותו מהשאלה, ואני אחזיר בנוסף את בריאן גיל, שהוא יהיה לי השחקן הפותח שלנו. בואו נראה את הקבוצה שלנו. אוקיי, קבוצה מאוד מאוד טובה. היא קבוצה סבבה. גיל ייכנס על העמדה הזאת. אני מצלם סרטון. אני עושה סרטונות. תראה, הנה הרובה. מה, הרובה קפצונים? כן. אוקיי, אז חברים, ככה הקבוצה. מי שיש לו את זה שישים לייק. הם ישימו לייק כבר. כן, לכולם יש את זה. בטח של הנוצרים, אני לא יודע למה יש לי. זה של הנוצרים? מה, בכמה דברים של הנוצרים האלה? לא, בגלל שכל פעם שהם אומרים תהילים כמו שאנחנו אומרים, או תהילים, לא יודע מה הם אומרים, כל פעם שהם אומרים איזה משהו, הם לוחצים פעם אחת. אם גם אתם שמעתם על הסיפור של זה, שימו לייק. איך אני עכשיו אוסף אליי לייקים? כולם שמעו. זה הדבר היחיד שאפשר להשיג ממנו לייקים. הגעתי ל3,000, שנייה וחצי. הייתי שואל על אותו הרכב שהייתי מקודם. אוקיי, אז חברים, אז זו הקבוצה של טוטנהאם, אבל אני צריך לשנות מערך אורי, אתה לא טועה, אתה כבר יודע מה אני הולך לעשות. לא, אתה לא. את חלש. לא, נועם, די, לא. אם זה יפריע לך, די, לא. רק אם זה יפריע לך. די, אתה מפריע לי, אני צריך סרטון, לא תעשה את זה. למה? די. טוב, אז חברים, אז זאת הקבוצה שלנו. אנחנו צריכים להשקיע בצמד בלמים, כי אני לא סומך עליו. מה זה צמד בלונים? בלמים. אוקיי, אבל יש לנו כבר בלמים. למה הם בחוץ? יש לנו את רומרו, ויש לנו גם את ואן דה ון. לא יודע, היום לא. ויש לנו חלוץ גם את ריצ'רליסון. אז ריצ'רליסון יחזור להרכב. יכניס אותו במקום הטיסטל, וככה תהיה ההתקפה שלנו. וואט, האמת יש לנו קבוצה טובה לעונה ראשונה, אבל אני צריך לעשות פה החתמות. כאילו, בוא, אני אביא העונה קשר חדש, קשר 50-50. בנטנקור, אני חושב שהוא לא... מה זה 50-50? כאילו קשר אמצע. מי שלא יודע למה אני שואל את כל זה, זה פשוט כי אני לא משחק פיפה. אני פשוט משתתף לו בסרטונים. הוא לא מבין בזה. בקיצור, אז אני אביא קשר חדש. פעם הייתי מחרבש בפיפה, אתה זוכר את זה? כשהייתי משחק איתי, היית משחק ככה. כן. אוקיי, אז וגם צריך להתחשב בעובדה שאין לנו מלא כסף, אבל כן יש לנו מלא. אתה זוכר כל פעם הייתי עושה לך פאולים, כל פעם היית מקבל פאולה. היית גם מקבל אדומים. כן. יש לי 135 מיליון דולר. פעם אחת עשיתי גליץ' על השוער.
עוד שנייה פצעת לי אותו. כן. ואני צריך למכור שחקנים. אומייגאד, איזה מטורף. כדי שיהיה לי המון כסף ושאני אוכל להביא שחקנים. ושימו לב, מטיס טל נמצא אצלנו רק בהשאלה והוא בן 19 ויש לו פוטנציאל אדיר. אז אני חושב שזה יבזבז לי את אחת ההחתמות כי אני ועוד איך רוצה להחתים את מטיס טל. אבל קודם כמה? כמה עוקבים אתה? 323. בואי, אתה פחות מרוויח סאבים ממה שהיית. נכון, כי שמע, אני קצת התחלתי לפרוש כזה. לא לפרוש, פשוט לא העליתי הרבה כמו שאז הייתי עולה. כמו שאז הייתי מעלה סרטונים. מי לימד אותך טוב, אז בואו ניכנס להחתים את מטיס טל, כי הוא שחקן מאוד מאוד טוב. ואני מאוד רוצה, בואו נציע 30 מיליון על מטיס טל. מה? על מה ולמה? כי זה כמה שהוא עולה, והם מסכימים. כי הוא עולה ככה, למה שלא יסכימו? כי יש כאלה שרוצים יותר. נכון. לדוגמה, יש כאלה שרוצים יותר כסף על השחקן. תלוי בכמה שהשחקן חשוב לקבוצה, ובכמה שהוא טוב. טוב, אז בואו ניכנס למשא ומתן עם השחקן עצמו, מטיס טל. אתה תחתום פה ל5 שנים, אני לא רוצה להפסיד אותך, אתה תחתום פה לכל הסרטון הזה. מה? כן, אני עושה 5 עונות עם טוטנהאם, בוא נציע לו 50,000. כמה זמן אתה כבר בסרטון? 6 דקות. נכון. ועוד בונוס כניסה של 300,000. 7 יותר נכון. והנה הוא מסכים. השחקן החדש, מטיס טל, מצטרף להוטספרס, לטוטנהאם. מה לקבוצה הזאת? טוטנהאם. טוטנהאם, כן. מה זה טוטנהאם? זה השם שלו. הוא עובר אלינו. זה לא השם שלו, טוטנהאם זה השם שלו. טוטנהאם אבל הכינוי שלנו. כאילו, יש כאלה קוראים טוטנהאם. קיבלתי על העסקה הזאת A. זה אומר שעשיתי עסקה מצוינת. זה הכי טוב. חברים, סמנו כאן לייק על הסרטון. ועכשיו מטיס טל הוא שלנו. הוא לא יברח לי. אין לך עוד קלפים של עונה קודמת? לא. יש לי פה גם את מנור סולומון בקבוצה. אין לך עוד קלפים של העונה? לא, אין. לא, ממש, אייל מרושש אותך? כן. אז למה אתה מסכים איתו, אחי? אין ברירה. אם הוא מרושש אותך. טוב, אז חברים... שיבוא, תגיד לו, לא, בא לי זה. מה בעיה בזה? טוב, אז חברים... זה היה הסרטון שלנו להיום. איזה? יש לי 5 עונות לעבור פה. וואי, אבל לא, להגיד לך את האמת, נראה לי שאני לא אגיע ל5 עונות. כן, אני צריך אחרי זה לערוך את הסרטון בקאפקאט, כי יש לי פה הגבלה של רק ל27 דקות לצלם. יש לי איזה בעיה במצלמה נראה לי. לא, גם לי זה היה, זה בגלל שאין לך יחסון. כן, נכון. על הפולפה. אני צריך למחוק סרטונים, ואז זה יעשה לי אחסון. וגם למחוק מהסל מחזור. נכון, כן. אני תמיד עושה את זה. כי זה אחרי זה יישאר אחת. אוקיי, קיבלנו הצעה על דסטיני. על הפולטה. דסטיני הוא דוג'י, אני לא מוכר אותו. תראה. אבל כן, אין לי בעיה למכור את ביסומה. לא. 20 מיליון. אין לי בעיה למכור אותו, להרוויח עוד 20 מיליון, ואז לגשת להחתים. תראה, איך אני על המיטה אני הופך אותו. לא, אבל לא, אתה... לא, די, אתה מראה את המצלמה. די, נועם, די. לא, אבל זה לא... והנה זה קורה, ביסומה. ראית, ביסומה עוזב אותנו לאסטון וילה ב20 מיליון. תרשמו לערוץ, נועם אף, כאילו אפרת, נועם אף, מקף תחתון, קינג. תרשמו. יש לו 72 עוקבים. תעקבו. אוקיי, קיבלתי עוד. המטרה שלי זה 90. זהו? המטרה שלי זה 350. המטרה שלי זה 100. מה אתה רוצה? התחלת יוטיוב הרבה לפניי. ממש לא. בזים. התחלת יוטיוב איזה 3 חודשים לפניי, אחי. נו, זה לא הרבה. זה מלא. טוב, גם אני יכול לעשות 3 חודשים.
בשלושה שבועות הגעתי ל-70. אז מה? השיא שלי זה שאני יום אחד הייתי ב-90 אני זוכר, אחרי שעתיים עליתי ל-140. זה השיא שלי. כולה 50. בשעתיים. וכהן עולה בדקה 5. די, אתה מגזים פה. זה בצחוק, אבל אם הוא ירצה באמת שכן. פה אתה מגזים, אבל זה לא... הוא יכול להגיד לכל הרשומים שלו להוריד הקסב ואז להחזיר. נו, ואז יישאר אותו דבר. קצת שכל. כן, אין שכל, אין דאגות. אין שכל, אין דאגות. אני אומר את זה לך, אתה יודע. טוב, יש לי תקציב של 142 מיליון, אז ככה יותר כסף ממה שהיה לי לפני. נכון, יותר כסף מהמוח. בטח, שלך אולי. אבל אני אמרתי שתי. איי, עוזב. למה כולם מציעים על לודוג'י? כן, בוא מכה, בוא מכה. אתה מוכן בבקשה בוא מכה אבל. לעוף מכאן? בוא מכה. לא. בוא מכה. לא רוצה. אז בוא. לא רוצה. אחד. לא בא לי. ליכס. אוקיי, כן? אני אעשה לך הצעה. לא מסכים. חכה. ולפדרי... זה קל. באמת שזה קל, סבבה? אם אתה הופך את כל זה, אתה מקבל את הרובה. מה יש לך? זה קל. אתה מצליח? כן? בוא, זוז. חכה, זה רק נפל לי מהיד, זה לא אומר שאני לא מצליח. אוקיי, אני אחזור אליכם שאני אקבל את הסקאוט על פדרי. לילה טוב. די. מה? טוב, הסקאוטינג חזר אליי ו... איך קוראים לו? כלום. לשחקן? פדרי. כן, הוא משחק בברצלונה. אוקיי, יש לי מספיק כסף להביא אותו, אבל רגע, אני הוא עכשיו רוצה... משחק בברצלונה או שרק אתה בקריירה? מסתכל? לא, זה הקבוצה שלו, ברצלונה. בואו נציע להם... אבל הוא עדיין בברצלונה? כן, הוא עדיין בברצלונה. אוי. בואו נציע להם את רודריגו בנטנקור. איך קוראים לו? השחקן רודריגו בנטנקור. פלוס 105 מיליון. בואו נראה מה הם יגידו. הם יגידו שכן. הם רוצים 122 מיליון. אז תשים להם. פלוס בנטנקור. אבל זה יגמור לי את כל הכסף. נשאר לי רק 25 מיליון. מה עשיתי בזה? מה? בסדר. גם אני בא. בוא נציע 112 מיליון פלוס בנטנקור. האם יש לנו דיל? יש לנו דיל. רק נשאר רק 8 מיליון. נשאר לי 35 מיליון. חברים, פדרי עומד לעבור לטוטנהאם. בוא נראה אותך. אצל מי? אמיר ברקוביץ'. אמיר ברקוביץ'. חדרה. איפה הוא היה? הוא היה בבית"ר. חיה. בואו נציע לו 200,000 פאונד ועוד בוס כניסה של מיליון. מה אתה אומר? יש לנו דיל? יש לנו דיל. וחברים, בואו ושמחו. באמת שיסו ושמחו. בואו נגיד שלום. אתה יודע שהיום קוראים את המגילה בבית כנסת? מה? כן. היום יש קריאת מגילה. מה שעושים עם אמן, שכל פעם עושים איתו אמן! ואלה עושים את הנפצים האלה. וחברים, פדרי מגיע לטוטנהאם והוא... וכל פעם שאומרים אמן עושים ככה. כן, כאילו עושים פשוט רעש. כן. למה עושים? כי אסור להזכיר את שמו. בגלל שהוא רצה להשמיד את היהודים. איך? מה שמו בשם זה סתם. הוא מת כבר. המלך אחשוורוש תלה אותו על עץ. כל הכבוד. פדרי עם החליפה של טוטנהאם מגיע למועדון. וחברים,
ברוך הבא להחתמה החדשה שלנו. מי הכי, יש איזה מקצוע שאתה הכי טוב בו בכיתה? אנגלית. מה? אנגלית. אתה לא טוב אנגלית. אתה לא טוב באנגלית. אתה לא טוב באנגלית. סתם. אמא, נכון אני טוב אתה באנגלית? פי 50 ממני. בבקשה. אתה פי 70 אני ממני. קיבלתי ב5 מבחנים רצוף 100. אפילו יותר אם אני לא סופר. איך יותר? מה, קיבלת בונוס? בטח. לא, לא קשור. עניתי על כל התשובות נכונות. וגם יש כאלה שקיבלתי בונוס. אוקיי, אז חברים, די נו. אז זאת הקבוצה שלנו לעונה אתה רוצה? נצא נעשה קפצונים? לא. למה? זה יכול להפחיד אנשים, לא. יש כאלה שיש להם טראומה מקפצונים, מיריות. אז חברים, זאת הקבוצה... שומעים שזה קפצונים. לא, זה יכול להיות אותו דבר. יש לנו בשער את ויקריו, את ואן דבן, פדרו פורו, רומרו, בת שבע. דוג'י. זה בסדר לעשות קפצונים? איפה? מה בסדר? בחוץ. טוב. אמא, אבל יש אנשים שיש להם טראומות מזה. כאילו מיריות, כמו שהיה ב7 באוקטובר. לא, אבל כבר מבינים שזה קפצונים. לא, לא מבינים. שומעים, אחי. טוב, בואו נעביר את העונה הראשונה. אני יכול בת שבע? מה? לך בחוץ. ואני אחזור אליכם כשאני אסיים את העונה. טוב חברים, אז בזמן שאני מעביר את הימים חברים, אל תשכחו לשים פה לייק לסרטון, לפרגן לי. למה אתם רואים, אני משקיע הרבה זמן מהחיים שלי. עכשיו התבזבזו לי עוד כמה דקות רק על זה שאני מצלם לכם סרטון. המטרה שלי זה באמת להגיע ל-350 סאבים. זו מטרה שאף פעם לא הגעתי אליה. אז בואו תעזרו לי ונעשה את זה. אוקיי, חברים, אז סיימנו את העונה הראשונה שלנו בתור מאמני טוטנהאם. בואו נראה, במקום העשירי ברייטון, במקום התשיעי וולף, במקום השמיני ניוקאסל, במקום השביעי ארסנל, היריבה שלנו, במקום השישי יונייטד, במקום החמישי צ'לסי. אוקיי, אנחנו כבר בליגת האלופות, כי לא ראיתי אותנו. סיימנו רק במקום הרביעי, ליברפול זכתה. אוקיי, בוא נראה ב-FA קאפ. זכיתי ב-FA קאפ, אני בהלם. אני לא מאמין, יש לי כבר תואר אחד בעונה. הקאפ, זכיתי גם בקאפ. 2 תארים, ובוא נראה, אנחנו בצ'מפיונס ליג, אנחנו לא היינו. אתה נצחה את ריאל, אני לא מודע. ליגת האלופות הגיעה ליברפול ופריז, אנחנו לא היינו. אנחנו היינו בליגה אירופית, אוקיי. שימו לב, 8 משחקים, 8 ניצחונות. וואי, אנחנו פשוט פירקנו את הבית הזה. אוקיי, אז לא היינו בפלייאוף כי עלינו אותם. אוקיי, בשנית הגמר. הדחנו 4-1 את אנדרלכט. הדחנו ברבע הגמר 7-2 את פורטו. בחצי הגמר הדחנו את לאציו במהפך 4-3. ובואו נראה מה עשינו בגמר. אוקיי, 3, 2, 1. זכיתי בגמר! 8-7 בפנדלים. טוטנהאם זכתה בליגה האירופית. אימא'לה ואבא'לה שמישהו יצבות אותי. בעונה הראשונה שלי 3 תארים. וקודם כל זה נשאר עליי, כי זה אומר שהם כבר היו מרוצים מהעבודה שלי בעונה הזאת. ובואו נראה קצת את הסטטים של השחקנים. בואו נראה, פריז זכתה בליגת האלופות. בואו נראה את הרייטינגים של כל אחד. אוקיי, בואו נסתכל. ריצ'רליסון נשאר על 80, מנור סולומון השתפר ברייטינג 71, גם ג'ונסון וגיל ומטיסטל השתפרו. מנור יונג מינסון הוא כבר זקן, הוא לא השתפר, הוא ירד ברייטינג פעמיים. איפה קולוסבסקי? קולוסבסקי פצוע. הוא השתפר 85. פדרי גם עלה, גם פדרי עלה ברייטינג ל-87. זה יפה לראות. ויקריו עלה ל-86. גם רומרו השתפר, דוג'י השתפר, כולם השתפרו ונראים טוב. בואו נראה מי היה מלך השערים שלנו.
אוקיי, אז מלך השערים שלנו בעונה הזאת היה ריצ'רליסון, שסיים גם במקום השני עם 22 שערים בעונה הזאת, ומלך האסיסטים שלנו זה דז'אן קולוסבסקי עם 12 אסיסטים. ויקריה שמר על 10 שערים נקיים. ואני גם יחשיב את מלך הכרטיסים האדומים שלנו. אף אחד מהשחקנים לא קיבל כרטיס אדום. מלך הכרטיסים הצהובים שלנו זה ג'יימס מדיסון עם 5 כרטיסים צהובים, ואחריו נמצא ריצ'רליסון עם 4. זה לא טוב, זה לא שחקנים שלי עושים הרבה פאולים. בואו נתקדם לעונה השנייה שלנו ונראה מה אנחנו עושים. וחברים, אני מתחיל את העונה השנייה בעזיבה של סון. למה סון עזב אותנו? סון עוזב אותנו. דז'אן קולוסבסקי חזר מהפציעה שלו. אני פה כבר להחזיר אותו טוב חברים, אז אני צריך להשקיע בעונה הזאת בכנף, כי אני משקיע גם בקשר התקפי חדש. בגלל שקולוסבסקי אומנם הוא היה גרזן שלנו בעונה הנוכחית, אני מעדיף לתת לו... איפה אמא בבית? יש לנו תקציב של 172 מיליון. אוקיי, ואני רוצה להביא בלם חדש במקום ואן דה ון וכנף. הנה עכשיו תראה. ויש לנו תראה. חדשה לעונה שלנו השנייה עם טוטנהאם. אבל תראה והשחקן הזה, הנה עושים בוצה. ברדלי ברקולה. בוצה עושים. עכשיו יוצאים, נכנסים לגלריה, והנה הסרטון שאני עשיתי. אמרתי לך, אתה הבנת? לא כל כך. עכשיו אתה לא חייב לשלוח את זה. וברדלי ברקולה עובר. כן, שתסיים אני אעשה לך. טוב? כן. טוב אז חברים, באתי להחתים את ניקו שלוטרבק להגנה, אבל הוא לא הסכים לי לשחקן. אנחנו לא נראה לי מבינים על מי אתה מדבר. הם כן יודעים מי זה השחקן. אז לכן הבאתי את אדר מיליטאו שיחזק לי את ההגנה ותהיה לי הגנה. זה לא במכון כושר. כי הם מתאמנים כדי להיות בכושר. אדר מיליטאו מקבל את חולצה מספר 3 במועדון. אז ברוך הבא, אדר מיליטאו. מיליטאו. עשיתי עליו עסקה מייק ואן דה ון ו43 מיליון. ויש לי עסקה טובה, אני חושב, אבל הם הביאו לי בי. אתם רואים את ניקו... רגע, כמה מיליטאו היה לך? בערך 100 מיליון. זה המון, אבל יש לי כסף. קודם היה לך 30 מיליון. נו, ומכרתי שחקנים. ועכשיו הוא רץ כל הדרך, יכול לעשות כאן 3, גם בגמר הצ'מפיונס ליג, האם הוא יעשה 3, עובר יפה, עושה את זה,
טוב, אז חברים, זאת בוא נראה אותך, אני טוב בוואקום. כן. זאת תהיה הקבוצה שלנו בכושר יש אנשים שהופכים אותי. לעונה הזאת. לא, זאת תהיה הקבוצה שלנו. סולומון, ריצ'רליסון, ברדלי ברקולה, דז'אן קולוסבסקי, אני כן אצטרך בסוף להשאיר אותו, מדיסון, או שאפילו אני יכול להעלות את מדיסון להיות קשר התקפי ולהכניס כאן את סער. אוקיי, אז זאת תהיה הקבוצה שלנו. בואו נעבור לסוף העונה ואני אעדכן אתכם בתוצאות. אוקיי, אז חברים, עונה מאכזבת מאוד עברה על טוטנהאם. סיימנו רק במקום השביעי בליגה. טוטנהאם שסיימה בעונה שעברה במקום הרביעי, סיימה מקום שביעי. מאכזב, בקומיוניטי שילד הפסדנו לליברפול 2-0. ב-FA קאפ לא זכינו. בוא נראה אתכם, אני מצליח להפוך אחד בוואקום. הודחנו 2-0 למנצ'סטר סיטי. בקארבאו קאפ סאות'המפטון ניצחה. סאות'המפטון הדיחה אותנו בחצי הגמר. בסופר קאפ גם הפסדנו נגד טוטנהאם. מה יהיה איתנו? טוב, בוא נראה מה עשינו בליגת האלופות. סיימנו מקום 12 בליגה. אוקיי, שזה לא טוב. בפלייאוף הדחנו 4-2 את רומא. פלייאוף? כן. פלייאוף? הדחנו איזה פלייאוף? פלייאוף. איזה פלייאוף? לא עליון ולא תחתון, פלייאוף קוראים לזה. בשמינית הגמר הדחנו 6-3 את פיינורד. הדחנו ברבע הגמר 6-3 את בייר לברקוזן, ובחצי הגמר הדחנו 5-4 את מילאן, ועכשיו אנחנו בגמר אבל זה נגד ריאל מדריד. פינל, אתה לא תנצח. פיינל, לא פינל, פיינל. אני כבר יודע שאני לא אנצח, אבל אם הקבוצה שלי מספיק טובה, אני מסוגל לנצח. אם הקבוצה שלי תבוא במאני טיים, אני מנצח את זה. כן, אבל אני חיזקתי אותה. המלכה החדשה. אני אומר לך, אם אני מפסיד את הגמר הזה, אני מפוטר. אחי, אתה לא מתבייש לשיר מפוטר. לא. זה מה שאני עושה ביום יום. אתה רוצה להיות זמר? כן. מה החלום שלך? זמר. מה החלום של כל העולם שלך? של מה? מה החלום שאתה רוצה להיות בכל ההיסטוריה של החיים? זמר. מי שהיית קטן אתה אומר לי? כן. כל היום היית שר וידאו. נכון. כל היום היית צריך את זה. בטח. כמו היום. חברים. אורי אומר שהשיר של יובל רפאל יותר טוב איך קוראים לזה? משל עדן חסון, אורי. עדן גולן. כן, עדן גולן. כי זה נכון. זה לא נכון. תרשמו בתגובות. כן, העליתי סרטון על זה. העליתי סרטון שורץ על זה. תגיבו שם שיובל רפאל השיר שלה הרבה יותר יפה. אתה אומר תגיבו שיובל רפאל. תגיד. פשוט. תגיבו שהשיר של יובל רפאל הרבה יותר יפה. לא, תגיד פשוט, תעשה סקר. איזה שיר יותר יפה? 2023 עדן גולן הוריקן? עדן גולן הייתה 2024. או 2024? טוב, גם אין לי כוח אליך, יש לי גמר עכשיו על הראש. גמר ליגת האלופות. ריאל מדריד נגד טוטנהאם. וואי, אני מפחד לעשות לזה קוויקסים, לדלג על המשחק. כי אסור לי לשחק אותו, ואם אני אפסיד אני מפוטר. מה? באמת? אתה יותר לא תוכל לשחק? לא מאמין! מה? הפסדתי 3-2, דקה 87, הפסדתי. לא מאמין. וואי, יפטרו אותי עכשיו, יפטרו אותי מטוטנהאם. אני לא אצליח לעשות 5 עונות, יפטרו אותי. תלך לברסה, יותר טוב. אבל אני לא יכול. אוקיי, לפחות עדיין לא פיטרו אותי. מה זאת אומרת? למאמין שפטרו אותך. וואלה, אבל את האמת, הם לא יכולים... הם לא...
פחדתי שהם פיטרו אותי כי זה עכשיו קפץ לי, אבל זה מראה ששחקן נמכר. נועם, אתה יודע למה אני חושב שהם לא יפטרו אותי? לא. כי זה כבוד. אני הובלתי אותם עד לגמר ליגת האלופות. אמנם לא זכיתי, אבל זה גם כבוד. כי טוטנהאם אף פעם לא זכתה בליגת האלופות. והם זכו הפעם? לא. אבל זה... הפסדתי בגמר, אבל זה כבוד שהובלתי אותם עד לגמר. עד לשלב האחרון. סיימתי, נועם, סיימתי מקום, די, אתה מפריע. טוב חברים, בואו נתקדם לעונה השלישית שלנו בטוטנהאם, בתקווה שאני אשאר. מתי כבר מחכה ל-3,000? זה יהיה עוד 100 שנה, אני אהיה כבר בין 111. אז יהיה 9 שנים לחיות. אוקיי, הגענו לעונה השלישית שלנו בטוטנהאם, ויש לי לא פחות מ-260 מיליון דולר, שזה המון כסף, שאני יכול להחתים בו שחקנים ולהוביל סוף סוף את טוטנהאם לליגת האלופות. אני כבר הגעתי איתם לגמר, אבל לא זכיתי איתם. בתחילת העונה קיבלתי הודעה שבריאן גיל עומד לעזוב אותנו. זו בשורה לי מאוד מצערת. ושימו לב מי חזר מפציעה, מנור סולומון. איך זה שחקן גרוע. מנור סולומון הוא ישראלי, אתה יודע את זה? כן. סלומון, מה הוא דג? סולומון. אני צריך להביא בעונה הזאת קשר 50-50 חדש. למרות ש... אוקיי, אני רוצה למכור את דז'אן קולוסבסקי בעונה הזאת, כי הוא ייתן לי המון כסף, ולכן ג'יימס מדיסון, די נועם, לכן ג'יימס מדיסון יהיה הקשר ההתקפי, נו די אבל! יהיה הקשר ההתקפי שלנו. אני רוצה להביא חלוץ חדש, ולהביא קשר חדש. בואו ניגש להחתמות הבאות. חברים יקרים, זה קורה. ארסנל הציע לי את דז'אן קולוסבסקי ומכרתי אותו בסכום של 145 מיליון. הייתי יכולה להציע לו 180 מיליון, אבל חברים, שימו לב כמה כסף יש לי. 404 מיליון. אז קדימה, בואו ניגש. ויש לנו את ההחתמה הראשונה לעונה הזאת. תגידו שלום לחלוץ חדש, ויקטור יוקרס. עובר עלינו בעסקה של 144 מיליון דולר. זו הייתה עסקה טובה. וחברים, הייתי צריך קשר חדש, עוד קשר, וזה שחקן שכבר מוכר לפדרי, וזה פבלו גבי, גם הוא מצטרף וחותם בטוטנהאם. ובואו נעביר את העונה הראשונה, את העונה השלישית, ואני אחזור אליכם. חברים, העונה השלישית הסתיימה, ושאנחנו שוב פעם לא הצלחנו לזכות בליגה האנגלית, אבל אנחנו מאוד קרובים. סיימנו במקום השני, וחברים, זכינו בליגה האירופית 2-0 על ביירן מינכן. וואי, אני לא שמתי לב לזה. לא שמתי לב. הדחנו את ליל, את פורטו, את יונייטד. וואו, זכיתי בגמר. בוא נעבור איך זכיתי ב-FA קאפ. זכיתי ב-FA קאפ 2-0. זכיתי. יש לי עוד, טוב, יש לי 5 תארים ב3 עונות בינתיים. 5 תארים ב3 עונות. בקרבאו קאפ הגעתי לגמר והפסדתי. סופר קאפ לא הייתי. אוקיי, אז יש לי 2 תארים, אבל יש לי, ולא משנה אם אני אנצח או יפסיד, אני אפסיד את המשחק. אני לא זכיתי באליפות. בואו נעשה קוויקסים נגד ארסנל, ואנחנו מנצחים 3-1. אוקיי, זה ככה הסתיימה לה. וואלה, את האמת, אני בהלם שעדיין לא פיטרו אותי, כי העונה שעברה הייתה לי רע מאוד, והצלחתי להישאר גם לעונה. חברים, בואו נראה. כן, וואי, זה היה כל כך קרוב. כל
כך קרוב בנקודה אחת. זה קשה, אבל הכל בסדר. בואו נעבור לעונה הרביעית שלנו בתור מאמני טוטנהאם. אז הגענו לעונה הרביעית שלנו, ויש לנו תקציב שלא פחות מ-268 מיליון דולר, שזה סכום פשוט אסטרונומי. זה סכום קיבלנו. ואת האמת שאני חושב שהקבוצה הזאת... טובי, אתה בחוץ. לא. בוא טובי, בוא. מה? איפה? שכחתי מי היה הבלם שלנו. איפה קריסטיאן רומרו? רומרו, נכון. וואי, קראו בעונה הזאת הרבה דברים. קריסטיאן רומרו נעלם, וזה אומר שאנחנו נצטרך להביא בלם חדש. והבלם הזה באמת, הבלם הזה ועוד איך הולך להיות בלם שכבר היה אצלי ברשימות. ניקו שלוטרבק. כבר היה אצלי ברשימה, ועכשיו יש לי אפילו עוד יותר כסף ואני יכול להביא אותו. 120 מיליון. בואו, די, אכן כן, יש לנו 120 מיליון על ניקו שלוטרבק. חברים, זה נראה שניקו שלוטרבק פשוט לא רוצה לבוא עם טוטנהאם, לבוא לטוטנהאם. עוד הפעם, הוא דחה לנו. צריך. לא שתלכו, אני אנסה, אני לא רוצה. לחשוב על רעיון לבלם. אוקיי, אז יש לנו את השחקן קסטלו לוקבה. את השחקן לוקבה שהוא שחקן צעיר. בעוד יום אחד אני אוכל לדעת כמה הוא עולה, ואז פשוט להציע עליו הצעה שיבוא לטוטנהאם. אני הולכת ברגל, אבא שלי לא בעיר. לאן? אלולו! אמא, בוא רגע. תביא את אבא. מי? תביא, כמו שאני לא יכולה, אביה לא יכולה. תבוא לפה גם השחקן הזה לוקבה, לא יודע איך קוראים לו, הוא עולה המון, אבל הוא 84 אוברול, אז זה שווה. לאן היא הולכת? 60 מיליון. Let's we're about 65 million. And this is awarded again 85. This is awarded 70 million. 73 million, and there you go. 73 million. 73 מיליון על לוקבה, הוא לקח לי חצי תקציב, אבל הוא שווה את זה. אוקיי, אז הנה השחקן החדש שלנו במועדון. תגידו שלום לבלם החדש שלנו, לוקבה, שאף פעם לא שמעתי עליו, אבל היי, 74 מיליון, זה אומר שהוא שחקן טוב. הוא גם 84 אוברול, אז וואלה, יצאתי בנז, הוא גם הרבה יותר צעיר מניקו שלוטרבק. אז בלם יש לנו, שימו לב, את ויקריו כבר 89 אוברול, אבל הוא כבר יתחיל להיות מבוגר, לכן הוא כבר לא יודע. שימו לב את ויקריו, הוא בן 30, ושימו לב את מנור סולומון, נראה שהוא לא עושה כלום בטוטנהאם. מנור סולומון כבר בן 20, כבר בן 27,
ומנור סולומון זה כבר מעל השיא שלו. מי שם? אמא, ובאיזה שעה אתם הולכים? אוקיי, בקפטונים שכל הזאת תשמע, מה תעשה? פיו פיו. ארור אמן, פיו פיו. ארורה זרש, טיו טיו. ברכה אסתר. ברוך מרדכי. ברוך מרדכי. ברכה אסתר. ארור אמן. מה? עושים רעשן. איפה הרעשן שלא דקת לך? איפה הרעשן שלא דקת לך? יש לך פיפי? תגיד לי, יש לך פיפי? חברים, שכחתי שלא עצרתי את הסרטון. אוקיי, אז חברים, אז יש לנו שחקן חדש במועדון, אנטוניו נוסה. אמנם יצאתי פרייר כי רציתי לעשות לו F, אבל בטעות רציתי לעשות לו שניכנס לו משא ומתן, אבל פשוט זה לא נתן לי לרדת, אז פשוט החתמתי אותו. הוא יכול להיות אחלה מחליף לג'ונסון. יכול להיות אחלה מחליף לג'ונסון, ובעונה הזאת אנחנו מוכנים. בואו נראה, ג'ונסון הוא בן 26 והוא בן 22. לא, אל תשחק איתו פה. חברים, יש לנו קבוצה לצ'מפיונס ליג, אני לא יודע מה איתכם, אבל זו קבוצה לצ'מפיונס ליג. טוב, אז חברים, בואו נעביר עד לסוף העונה ונראה מה אנחנו יכולים לעשות. טוב, אז חברים, הגעתי לסוף העונה, סיימתי במקום השישי. בשלב של ליגת האלופות. הדחתי בשמינית הגמר את ריאל מדריד 2-1, הדחתי ברבע הגמר את ויה ריאל, ובחצי הגמר את ברוסיה דורטמונד, ועליתי לגמר נגד בייר לברקוזן. ובואו נראה בפריימר ליג, כן! סוף סוף! טוטנהאם זכתה בליגה האנגלית בפער של 14 נקודות. בפער של 14 נקודות מהמקום השני. טוטנהאם זוכה בליגה האנגלית. אימא'לה שמישהו יצוות אותי. איך אני מלכת היופי, אה? מה זה? אולי מלכת הסופר לא יופי. זכיתי גם בקומיוניטי שילד, שזה 2 תארים. ב-FA קאפ טוטנהאם ניצחה, זה 3. בקרבאו קאפ גם טוטנהאם זכתה, זה 4 בעונה הזאת. ויש לי סך הכל 9 תארים בינתיים. בסופר קאפ זכינו 10 תארים. סתם, אני סתם 10 תארים. אתה באמת מעלה את זה? נראה לי כן. תוריד את החלק הזה שהתחלתי לשיר. אני לא יודע. אני אוריד. אז כל מה שנשאר לנו זה לעשות תעלה ביד. איזה מטורף אני. תודה. כל מה שנשאר לנו זה רק לזכות בליגת האלופות. בואו נראה את הקבוצה של בייר לברקוזן. יש להם את מרטין אודגרד, קווין דה בריין, לן יורו, דוד אלבה, מרטינז בשער. וואו. מרטינז בשער. וואו, איזה קבוצה. איזה קבוצה גרועה. זו קבוצה מטורפת. אבל הקבוצה שלי הרבה יותר טובה מהם, אז... מה? איפה ג'יימס מדיסון? פצוע. שימו לב, את ויקטור גיוקרס עלה ל-91. הקבוצה שלי פשוט מטורפת, אבל
ושימו לב, אפילו שני השחקנים החדשים שלנו עלו ל-85 רייטינג. טוטנהאם נגד בייר לברקוזן, פליז. שקט. פליז שעשינו את זה. לא. לא, שוב. אני לא מאמין שאני פשוט כבר 4 אני לא מאמין שאני פשוט... די! תגיד את זה שוב פעם. לא. אני לא מאמין שאני פשוט... תגיד. נום, תהיה בשקט. תגיד דקה. לא רוצה. כי אתה תחזור אחריי. מבטיח שלא. די. לא. מבטיח שלא. לא מאמין שכבר 4 עונות אנחנו לא מצליחים לזכות בליגת האלופות. תקעתי. לא. טוב, בואו נעבור לעונה החמישית והאחרונה, בתקווה שנשאר. חברים, ג'ונסון עזב אותי, גם ויקריו עזב אותי, ואפילו ג'יימס מדיסון עזב אותי. הרבה דברים חברים, זאת באמת גם ככה העונה האחרונה, זו תהיה העונה האחרונה שאני מאמנת אותם ביוטיוב. יש לי 315 מיליון, וחברים, בגלל שקרו פה מלא דברים שלא צריכים לקרות, רק העונה מותר לי לעשות 3 חמות. ויש עוד שוער אחד שאני רוצה, קובל. שנייה. וברוך הבא גרגור קובל לטוטנהאם. כן. אוקיי, חברים, סיימנו את העונה האחרונה שלנו, ואנחנו מסיימים במקום הרביעי. כאילו, יכולים לעלות רק למקום השלישי. גם העונה הזאת לא זכינו באליפות, ואוקיי, יש לנו 10 תארים. עונה בשביל טוטנהאם. זכינו בקומיוניטי שילד, יש לנו 11 תארים. איפה צלסי ניצחה בפנדל. בקרבאו קאפ, ווסט-האם ניצחה אותנו. סופר. ושימו לב מה קרה בצ'מפיונס ליג. לא הגענו לגמר, לא לחצי גמר, לא לשמינית גמר, אפילו לא לפלייאוף. סיימנו מקום 26 בליגה, מה שזה אומר שאנחנו מודחים, שבכלל לא עלינו לפלייאוף. טוב, בואו נעשה. טוב, אז חברים, המסקנה שהשגתי מה10 עונות הזה, מה5 עונות לידי בדיוק, שטוטנהאם פשוט לא יכולה לזכות בליגת האלופות, לא משנה איזה שחקנים יביאו לה. אז כן, אני הייתי אורי ניסים, בליגה האנגלית השארתי חותם עם טוטנהאם, אז אוהב אתכם מלא, ניפגש ב10 עונות הבא. יאללה ביי.